Go!
Thank you.
Thank you.
תגיד, אתה כבר הגעת למגרש? אתה בדרך או שעוד לא יצאת? כי חשבתי לבטל את הצילום. כן. כי זה משחק לא הכי אטרקטיבי, אז אמרתי... בסדר, מתנצל על הכל ואני אפצה אותך באיזושהי דרך. בכיף. טוב, תודה. ביי. הלו. כן. בכיף, צריך לשלוח. כן, אפשר להזמין, צריך לשלוח בוואטסאפ את הפרטים של הילד, שם מלא, מספר חולצה וקבוצה. כן, תשלחי לי בוואטסאפ, ומבחינת עלות זה 200 שקלים והתשלום הוא בביט או באשראי. כן, אבל כשהמשחק יהיה מוכן, התשלום מתבצע כשהקליפ יהיה מוכן. בסדר? כן, כן.
וקבוצה. כן. כן. כן, בכיף. תודה. בערך עוד 10 דקות. למה? 15 כאילו? 15.
אתם חיפה? כן, חסר לכם בלם והחלוץ. כן, מה, הם פצועים או עלו לנוער? שמע, הוא בלם בלם. אבל יש לכם אופי, אופי. יש לכם אופי. איזה מהפך?
זה ביגה. לא, זה גביע.